תרגיל מספר אחת בדרך לחוכמת אמת מורה לי לצמח ספק במראה עיניים, משום שהדברים כולם מנושלים מנחת משמעות, ריקים מצד עצמם. חומת האבן הזו, החורבות האלה, כמו גם החייל הניצב כאן, אינם אלא מופע כזבים, מחולות תעתוע ממצולות הנשמה. עם תרגיל מספר 2 אני ממריאה במעלות הרוח, למדה שעושק, כוח זרוע ואפילו אהבה הם ערכים במילון הפרטי ביותר שלי, נהירים לי בלבד, שמות אינטימיים. החומה, המדים, הבית שהיה לטל, אינם דבר מלבד אני ואני ואני. ועכשיו לשאוף, לנשוף.